שלום לכם, היום אנחנו נדבר על מונח חדש בשפה הערבית המדוברת שנכנס לשימוש נרחב ברחוב הפלסטיני. מדובר במילה סחיג'ה בערבית, שמתייחסת לחבורה של בכירי הרשות הפלסטינית שמקיפה את יושב ראש הרשות אבו מאזן. מה פירוש המילה סחיג'ה? ובכן, בעברית פירושה חבורת מוחאי הכפיים ליושב ראש הרשות אבו מאזן, במילים אחרות חבורת החנפנים ולחכי הפנחה והלקקנים שמקיפים את יושב ראש הרשות הפלסטינית ועושים את דברו. גורמים בכירים בתנועת הפתח אומרים כי הסחיג'ה כוללת את חוסיין א-שייח, מזכ"ל הוועד הפועל של אש"ף, את מג'ד פראג', ראש המודיעין הפלסטיני, את מחמוד אל-עלול, סגן יושב ראש תנועת פתח, את ראש הממשלה הפלסטיני מוחמד א-שטאיה, ואת בכירי תנועת הפתח עזאם אל-אחמד וג'יבריל רג'וב. לטענת הגורמים האלה, כל החבורה הזאת מעורבת במעשי שחיתות חמורים ברשות הפלסטינית. יושב ראש הרשות אבו מאזן שולט בהם בשיטת הפרד ומשול. הוא יודע היטב את סודותיהם האישיים ומכיר את האמביציה שלהם להתמודד בקרב הירושה כדי לרשת אותו. לכן כשאתם שומעים את המילה הזאת סחיג'ה ברחוב הפלסטיני, תדעו במי מדובר. היא הפכה למילת גנאי ובוז לחבורת המושחתים בצמרת הרשות הפלסטינית. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.